זומנתם לחקירה במשטרה? עצרו רגע והקדישו דקה אחת מזמנכם לסרטון הבא. אנשים לא תמיד מבינים את המשמעות הרת הגורל של חקירה. זו לא שיחה, זה לא בירור, זו חקירה פלילית, שבמהלכה כל מילה ולכל מילה שאתם אומרים יכולה להפוך לראיה שתשמש נגדכם בבית משפט. זהו מעמד משפטי לכל דבר, ואתם שם לא כאורחים, אלא פשוטו כמשמעו כחשודים. יתרה מכך, גם מי שמגיע כמעורב, רק לתת עדות במשטרה, עלולים להפוך במהרה לסטטוס חשודים. לכן, לפני שנכנסים לחדר החקירות, פשוט חובה לקבל ייעוץ משפטי, להבין מהן הזכויות שלכם, כיצד מנסחים את התשובות, וכיצד להעביר את המסר. במעמד חקירה, למילים ישנה משמעות גדולה. ודעו, אם אתם בטוחים, וגם אם אתם בטוחים בצדקתכם, ללא ליווי משפטי, אתם עלולים למצוא את עצמכם חשודים ואף נאשמים על לא עוול בכפכם. חקירה עלולה להוביל למעצר, חקירה עלולה להביא לכתב אישום. חקירה יכולה להוביל אתכם לדין הפלילי. אל תחכו לרגע האחרון. ייעוץ מוקדם, גם קצר, יכול לשנות את התמונה כולה.